רולי, הגיע הזמן לבקר את... דגי! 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 ווף! דגי! דגי! ווף ווף! הנה דגי! ווף ווף! יש! שלום צלק! היי מר סרטן! דגי! מצאנו אוצר בשבילך! אתה אוהב את האוצר שלך, דגי? ווף! עבודה מצוינת, חברים. זכיתם היום בסיכת חיפוש האוצרות. יש! הנה ההורים שלכם. נשאר לנו זמן לדבר אחד אחרון. חיבוק דגי! חיבוק דגי. תראה אבא, סיכת חיפוש האוצרות. להתראות, חברים שלי. זה היה מהנהן, נכון, דגי? דגי?